אז מה קורה פיקסלים שלי? כאן פרו-פיקסל, ובערוץ הזה נעסוק ב-PvP, Bed Wars, SMP והישרדות, ועד אז שימו פעם. יואו, פיקסל פרו גיימר. וואו, פיקסל, אתה כזה קרייזי שאתה קרייזי פיקסל. קרייזי פיקסל. ועד אז שימו פעם. פיקסל המנהלת. יואי, תעשה לי ילד. הוא כזה גיימר, הוא ממש גבר. אני האיבוי שלו. מה לא. משטרה אחריי, כי נגעתי לו לא משנה.